אני רוצה שנדבר על שני מושגי מפתח בתקשורת, מסגור ונרטיב. המסגור, הפריימינג, הוא מונח מפתח שמתייחס לתהליך שבו אירוע מעוצב לתוך סיפור מסגרת, למין סכמה שמעניקה לו פרספקטיבה. המסגור מדגיש נושאים מסוימים ומטשטש אחרים. הוא מבהיר מראש מי הטובים ומי הרעים, מעניק משמעות לממצא, לאמירה או לאירוע. בנוסף, הוא מציב את ההקשר שבתוכו מתווך הממצא המדעי, את חשיבותו, את השתמעויותיו לציבור, כגון תרומת המדע לחברה, הסיכונים הנובעים מהמחקר, התכתבות עם תפיסות תרבותיות רווחות וקריאה ללקיחת אחריות אישית או ציבורית. ובעצם המסגור מהווה חלון שדרכו אנחנו מסתכלים החוצה על המידע שמוצג לנו. הממצאים המדעיים יכולים להיות מתווכים במגוון מסגרות, בהתאם להעדפת הדובר, קהל היעד והאכסניה בה התפרסמו. כלומר, אותו מידע, אותו פריט ידע מדעי, יכול להיות ממוסגר בצורה שונה. אם אנחנו נסתכל על מאמר שפורסם בשנת 2007, שדיבר על מסגור מדע, המאמר הזה בעצם מציע שהתפיסה שאנחנו מחזיקים בה כמדענים זה שיש מדענים שחושבים שתפקידם הוא להניח בעדינות את ממצאיהם במרחב הציבורי, לפסוח חרישית לאחור ולתת לציבור לקבל החלטות מושכלות על סמך המידע שהם כרגע הניחו לפניהם. אבל לרוב אנשים לא יודעים מספיק או מתעניינים מספיק כדי לשקול עמדות מנוגדות ובכלל להבין עד כמה המידע הזה מהימן או רלוונטי אליהם, והם בוחרים להאמין ולצרוך את מה שמתאים לערכים שבהם הם מחזיקים, כמו דעות פוליטיות ואמונות דתיות. מסיבה זו, מדענים, כמו כל מי שרוצה להעביר מסר כלשהו, צריכים למסגר את המידע באופן רלוונטי, ולא להעביר אינפורמציה מורכבת בתקווה שאנשים כבר יבינו לבד על מה היא מצביעה. מה שאנחנו רואים זה שאותו ממצא בדיוק, אותו פריט מידע, אם אנחנו ניתן לו מסגרת שונה, הוא יתפס ויתקבל באופן שונה על ידי הציבור. ואת זה אנחנו צריכים לזכור כשאנחנו מדברים על מידע מדעי ואנחנו מדברים אל קהלים שונים. אנחנו צריכים למצוא את המסגור, את המסגרת, את החלון, שדרכה אנחנו נציע לאנשים להסתכל על הממצא המדעי. כמו למשל בדוגמה הבאה. הממצא המדעי הוא חוקרים באוניברסיטת תל אביב גילו הבדלי העדפה של טמפרטורות בנקבות וזכרים של יונקים ועופות. זה הממצא. מה המסגור שאנחנו יכולים לתת לו? מה החלון שדרכו אנחנו יכולים להסתכל על הממצא המדעי הזה? אולי אנחנו יכולים להסתכל על הצד הביולוגי, סיבות אבולוציוניות להבדלים מגדריים. אנחנו יכולים לדבר על זה שאם יש העדפה של טמפרטורות בין זכרים לנקבות, יכול להיות ששינויי האקלים יכולים לגרום לפגיעה בנישות אקולוגיות של מינים המצויים בסכנת הכחדה. אנחנו לוקחים את המסגרת האקולוגית או הירוקה אפשר להגיד, או נותנים את הקונטקסט של התחממות או שינויי האקלים. אנחנו יכולים לדבר על הפלא של הטבע. יש סיבה אולי אבולוציונית שמרחיקה בין זכרים ונקבות בתקופות מסוימות. למשל, נקבות של יונקים אחרי תקופת המלטה, צריכות לדאוג לשמירת הטמפרטורה של התינוקות שעדיין לא יודעים לווסת טמפרטורה, ולכן הן הולכות למקומות עם הצאצאים הצעירים, למקומות שהם יותר חמים מאשר מקומות קרים ששם נמצאים הזכרים. הריחוק הזה גם יכול להשפיע למשל על זה שיהיה פחות ענייני תחרות או אלימות. הפלא של הטבע יכול להוות מסגרת נוספת להסתכל על הממצא הזה. וכמובן יש לנו את האפשרות של הצידוק לשינוי הטמפרטורה ברכבת ישראל, כי אנחנו יודעים שהעניין המגדרי משפיע על איך אנחנו חווים את הטמפרטורה. אם לנשים באופן כללי, נקבות ונשים יותר קר, אז במקומות ציבוריים כמו רכבת ישראל אולי כדאי להעלות את הטמפרטורה. למשל.
ממצא נוסף שאנחנו יכולים להתייחס אליו הוא גילוי גולגולת עתיקה בסין מחייב חשיבה מחודשת על עץ המשפחה האנושי. ממצא מדעי שהמסגור שלו יכול להיות שאנחנו יכולים להסתכל על זה מכיוון של אנשים שלא מאמינים בתיאוריית האבולוציה, לא מקבלים את תיאוריית האבולוציה, והם יכולים להגיד, תראו, עוד פעם, תומכי תיאוריית האבולוציה שוב טעו ונאלצים לשנות את הטיעונים שלהם. או, אם אנחנו כן בעצם תומכים בתיאוריית האבולוציה, נמצאה החוליה החסרה. הנה ההסבר שהיה חסר לנו כדי לחבר בין שני פרטי מידע נוספים. שימו לב, פריט המידע הוא אותו הדבר. המסגור הוא מה שנותן את המשמעות לממצא המדעי. בלי סיפור המסגרת הזאת, בסך הכל הגולגולת הזאת היא עוד חתיכת עצם ישנה מסין. אבל לא רק המסגור חשוב לנו, גם הנרטיב. נרטיב, או סיפר בעברית, הוא משהו שעוזר לנו להעביר את המידע. מאז ומעולם אנחנו בני אדם היינו מכוותים לזכירת סיפורים. ואפילו יותר חשוב מזה, אנחנו יכולנו לחזור עליהם באוזניהם של אחרים, חלקנו חוויות, ניסיון, וכך גם העברנו את הידע למי שלא היה בסביבה באירוע מסוים, כמו למשל שאנחנו יכולים לראות בציורי המערות האלה. הדרך שלנו להעביר את המידע היה על ידי לספר סיפור, בין אם זה סיפורי אגדות ובין אם זה סיפורים בציורים שעזרו לנו לדעת איפה אפשר לצוד את הבפלו בצורה יותר טובה. אז אם זה המצב, אם אנחנו מכוותים בצורה כזאת, אז למה לא לעשות אותו הדבר גם עם המדע שלנו? הנרטיב בהגדרתו הוא סיפור או רצף אירועים שמאגד בתוכו פרשנות של היבט מסוים של העולם או אירוע היסטורי. כפועל יוצא, הפרשנות הזו או הסיפור מושפע ומעוצב דרך נקודת המבט האישית והתרבותית של המספרת. לרוב יש לנו התחלה, פתיחה, משהו שיתפוס את העין ויעניין את השומעים, ייתן להם את הרלוונטיות, משהו שיסקרן אותם ויעודד אותם להמשיך לשמוע את הסיפור. אמצע או שיא, שיהווה את האתגר, הטוויסט של הסיפור שלנו, וסיום, הסוף, המסקנה, התגלית ומשמעותה, או מה עוד צריך לעשות ומה אנחנו רוצים שהקהל שלנו ייקח איתו מהסיפור שלנו. אולי אפילו חזרה לתחילת הסיפור וקשירה של ההתחלה והסוף. אבל כשאנחנו מדברים על המדע, אני מציעה לכם להשתמש בכל כלי אפשרי כדי לצייר תמונה בדמיונם של המאזינים שלכם. למשל, יש לנו פה כמה דוגמאות לציורים שמייצגים עקרונות מדעיים, כמו פרדוקס התאומים, פרדוקס שמדבר על זה שאם יש לנו תאומים זהים ואחד מהם היה טס לחלל או נוסע בזמן וחוזר לכדור הארץ, הזמן אצלנו היה עובר, הזמן אצל התאום שנשאר על כדור הארץ היה עובר כרגיל, בעוד שהתאום שהיה בחלל היה נשאר צעיר. או, אני מניחה שהרבה מאוד מכם מכירים את הדימוי הגרפי הזה, ובעצם מה שמתואר פה זה החתול של שרדינגר, שאנחנו לא יודעים אם הוא חי או מת. ופה בסוף יש לנו את השד של מקסוול, שמדבר על זה שאולי במערכת סגורה יש שד שפותח וסוגר את הדלת ומאפשר לחלקיקים לזוז. בעצם כל הדברים האלה, הציורים האלה, נותנים לנו איזה דימוי גרפי, משהו שאנחנו מכירים, מאוד ברור לנו מה מיוצג פה או מה הכוונה שאנחנו רוצים לתת. כשאנחנו מציגים את המידע המדעי שלנו, אנחנו רוצים להשתמש במטאפורות ודימויים כדי לעזור לאחרים להבין את העיקר ואת המהות של מה שאתם רוצים להסביר. לצורך העניין, אפשר להסביר את המנגנון של קריספר לעריכת גנים כמו בעצם אולר שוויצרי, שיש לו כל מיני פונקציות שהוא יכול לחתוך ולחבר ולהרכיב, ובצורה כזאת להסביר את המהות של מה זה האנזים הזה, או המנגנון הזה, השיטה הזאת שמשתמשים בה. ובהשאלה ובהתאמה לחיי היום-יום שלנו, פלאפון. אנחנו כולנו יודעים איך להשתמש בפלאפון, אבל זה לא מחייב שאנחנו נדע
להסביר איך הוא עובד. לא איך הרכיבים בפנים עובדים, ובטח לא איך הוא עובד בעזרת לוויינים. זה לא מונע מאיתנו להשתמש בו. לפעמים אנחנו צריכים להתרחק ולתת את התמונה הגדולה, ולהסביר את העיקרון ואת המהות של העיקרון המדעי שאנחנו רוצים, כדי לעזור לאנשים להבין אותו בצורה יותר טובה. אז כשאתם באים לספר את הסיפור המדעי שלכם, או להציג עיקרון מדעי, תחשבו תמיד מה המסגרת, מה החלון שדרכו אתם רוצים שאנשים יסתכלו על הסיפור הזה. ותספרו סיפור. תחשבו על הנרטיב, איך אתם רוצים לשזור את המידע הזה בתוך משהו שהרבה יותר מוכר לבן אדם שמולכם. סיפור הוא או היא יוכלו לחזור על זה. לצורך העניין, תחשבו תמיד על התפוח של ניוטון. אנחנו לא יודעים אם הסיפור הזה נכון או לא נכון, אבל כולנו מכירים אותו. ולכולנו הוא מזכיר שדברים יכולים ליפול עלינו מלמעלה בגלל כוח המשיכה.